כן, פרטנר נפרדה מאורנג' ועל הדרך גם מכמה מיליונים טובים. בסלקום ההכנסות ירדו. כמה שילמנו בממוצע לכל אחת מהן ברבעון הראשון של השנה הזו, וגם בהמשך למה שרי אריסון מנסה למכור את המניות שלה בבנק הפועלים. הנה גיא ארז, שלום. אהלן, שרון. נתחיל עם הסלולר. כן, מניית סלולר, אם אתה זוכר, העונת דוחות הקודמת הייתה די רעה עבור חברות הסלולר, הפעם התמונה מעט שונה. שים לב לגבי חברת סלקום שמציגה יותר מהכפלה ברווחים של העלייה של 127%, עד לכדי 59 מיליון שקל ברבעון הראשון של 2016, וזה למרות שההכנסות ירדו, כמו שאמרת. נרשמה נטישה של יותר מ-22,000 מנויים. זה המון. זה המון, אבל זה נתון טוב יותר מהפעמים הקודמות. סך הכל החברה עומדת יפה מבחינת המנויים הסלולריים שלה, כשגם הירידה בחשבונית הממוצעת, שים לב, יורדת מ-65.5 שקלים לחודש ל-65 ו-20 אגורות. זאת אומרת, סלקום מצליחה לשמור... 2 שקלים. לא, 30 אגורות בסך הכל בממוצע. מ-65.5 ל-65.20, בדיוק. למרות התחרות, למרות המצב הרע, סלקום מצליחה להציג תוצאות טובות. במקרה של סלקום מאוד חשוב ומאוד גם מעניין שסלקום TV צובר תאוצה. יותר מ-11,000 לקוחות הצטרפו רק ברבעון האחרון. אתה זוכר שסלקום הוסיפה ערוצי ספורט לחבילה שלה? כן, אבל זה לא חינמי כמו שהם הבטיחו בפרסומות שלהם. נכון, אבל זה מאוד האיץ את הצטרפות המנויים לשירותי הטלוויזיה. פרטנר, מה עם פרטנר? פרטנר המצב קצת יותר בעייתי, רבעון בהחלט חלש, עם רווח שצלל ביותר מ-44%, זה מספרים מאוד מאוד קשים. החברה הרוויחה בסך הכל 14 מיליון שקל ברבעון הראשון. היא מאבדת עוד יותר לקוחות מסלקום, אני רואה 26,000. בדיוק, גם מאבדת יותר, וגם שם החשבונית יורדת ביותר. זאת אומרת, אם ברבעון המקביל החשבונית הממוצעת עמדה על 69 שקלים, הפעם במקרה הזה יורדת ל-67 שקלים. זאת אומרת, שוב אנחנו רואים שהתחרות באמת מחסמת בחברות. סלקום הצליחה להתנהל יפה, בעיקר בזכות סלקום TV. פרטנר המצב קצת בעייתי, המניות כמובן הגיבו בהתאם. אוקיי, בואו נדבר על שרי אריסון. דיווחים היום שהיא מנהלת משא ומתן בארצות הברית למכירת המניות שלה בבנק הפועלים. מדברים אולי על חצי, אולי על הכל. למה היא רוצה להיפטר מהבנק? תראה, קודם כל זה קורה באמת 19 שנה אחרי שאבא שלה, טד אריסון, רכש את השליטה ממדינת ישראל, ושרי אריסון כרגע מחזיקה 20% ממניות בנק הפועלים, זה שווה יותר מ5 מיליארד שקל. היא, כמו שאתה אומר, פתחה במשא ומתן על מכירתן. יש סיכוי רק על חצי מזה, יש סיכוי גם שזה יגיע מעל זה. זאת אומרת, על החזקה שלמה. בשנים האחרונות היא דיללה את ההחזקות שלה, נראה שהיא קצת רוצה להתרחק מהעסק הזה שנקרא בנק הפועלים. חשוב עם זאת לציין שזה באמת רק תחילתה של הדרך הזאת, זה עוד לא הייתה פנייה לרגולטור בישראל, ועוד הדברים צריכים להיבחן, אבל סך הכל נראה ששרי אריסון עושה עוד צעד כדי פשוט למחוק את ההחזקות שלה בבנק הפועלים. מעניין, נמשיך לעקוב, ועוד מעט נשאל את הפרשנים למה זה קורה, וגם תגובה שלהם על הסלולריות. תודה לך גיא ארז.